נריה ואמונה, אתם הודחתם מהמרוץ, אבל המעטפה של המרוץ עדיין אצלנו, ויש בה כמה שאלות ג'וסיות. יואו, איזה רעש מספק. סיפרתם שהלכתם לאודישן עם צימודים אחרים. אם הייתם מתמודדים בתוכנית, עם מי שמלכתחילה הלכתם איתו לאודישן, באיזה מקום הייתם מסיימים? נראה לי אותו מקום, הכל מנהלה, זה מה אתה הכי שונא באמונה? סיפרתם שאתם אוהבים לרחל אחד עם השנייה, עם מי אחר ריחלתם במרוץ? כן, מה מעניין אותם עם מי ריחלנו, אם לא על מה? ניסינו להבין מאיפה שלומי מוכר לנו. הייתי בטוח ששלומי עושה פרסומות לשווארמות. אמרתי שאני מכירה אותו כי הוא מאור עזרא. משפחת זינגבוי מזוהה עם אסתטיקה וטיפוח. מי מהכוכבים בתוכנית חייב דחוף סדרת טיפולים? כולם. ספרו על פשלה אחת שעשיתם בעסק המשפחתי שאף אחד לא יודע עליה חוץ מכם. עבר על הערב קשוח מאוד בלשון המעטה, זה היה אחרי כמה לילות שהייתי ער, שלא כזה הייתי בקשר עם המשפחה. היה לי דודה לעשות פדיקור ברגליים. תקופה שאני לא מתקלח, לא מצחצח שיניים, לא שם דודורנט, לא כלום, אבל היה לי דודה לעשות פדיקור ברגליים. הגעתי למיטה של הפדיקור ונרדמתי וקמתי שם פשוט אחרי כמה שעות שהחדר ריק, לשיחות נאצה מאמא שלי. אתם מגיעים מהמגזר, מי מהזוגות במרוץ הייתם מנסים לשדך לחברה מהבית? יש לי חבר ששם עין על מיכל, שהוא חתיך ברמות ואחלה גבר, ואני אתן לכם סקופ, התקבלתי איתו גם למרוץ, כן, והוא בסוף לא רצה ללכת. אמר שמיכל חמודה לו, והוא רצה, ועוד לא עשיתי את הקישור, עוד לא זה, לא פניתי אליה בכלל, היא לא יודעת בכלל מכל זה, אז אתם יודעים ראשונים, חבר'ה.